אתה צריך לדעת לפעמים, להפנים לעצמך, אליה היקר, שהעולם הזה זה עולם הרעי. הרעי, לא עולם קבע. אם אדם לא יודע להפנים שהעולם הזה זה עולם הרעי, אלא הוא חושב שזה עולם קבע, אז הכל קשה לו, יש לו איזה קושי, הוא לא יכול להתמודד איתו. יש לו איזה משבר מסוים, אפילו שזה משבר מאוד רגעי וזמני, הוא לא יכול להכיל את המציאות הזו. הוא מתחיל להשתולל. קשה לי ואין לי ולריב עם כולם. כי הוא לא יודע איך הוא יחיה כאן לנצח עם המציאות הזו והזו. אומר המלבים, המלבים, אחד המפרשים הגדולים של התורה, החטא של עם ישראל שהם היו במדבר, והבאר מים הפסיקה לתת להם מים כי מרים מתה. ואז הגיעו עם ישראל, והם לא התלוננו על משה רבנו, איפה מים? תביא לנו מים. אלא מה הם התלוננו על משה רבנו? על הכל, איפה מים? למה אין יין? למה אין רימון? למה אין תאנה? למה האוכל זה עושה לנו כאבי בטן? כל מיני שטויות! מה הקשר? מה הקשר? תתמקדו במים! מה אתם מסתעפים? אומר המלבי, אם אדם חושב שהעולם הזה זה קבע, כל דבר קטן בשבילו זה נראה כמו אר. אבל אם אדם יודע שהעולם הזה זה ארעי, אז אין לי רימון, אין לי תנה, לא קרה כלום, הוא יתמקד במה שבאמת כואב לו עכשיו, שזה מים, ולא ישתולל לדברים אחרים. אומר המלבי, עם ישראל הרגישו במדבר קבע, קבע, שהם הולכים לחיות שם לנצח. לכן הפריע להם, איפה תאנה, איפה רימון, איפה יין. אומר המלבים, זה היה החטא של עם ישראל. אבל אם הם היו יודעים שהם נמצאים סך הכל זמן מועט, וזה מאוד זמני המדבר, עד שהם יגיעו למנוחה ולנחלה, לארץ הקדושה, שם יהיה מגורי קבע, הם לא היו מתלוננים במדבר על הדברים שחסר. אומר המלבים, אם אדם לא יודע שהוא הרעי בעולם הזה, אז הוא משתולל. אז הוא משתולל, כן, אז הוא משתולל. אבל אם הוא יודע שהוא הרעי בעולם הזה, הוא לא משתולל, הוא מתמקד. איי, איי, איי. אני בעולם הזה קבע. אז למה הקיר נראה ככה? אז למה המסמר לא במקום? אז למה יש איזו שריטה קטנה באוטו שבכלל אף אחד בעולם לא רואה אותה? כי הוא חושב שהעולם הזה זה קבע. אני אחיה כאן לנצח. כל דבר קטן מפריע לי. אומר המלבים, זה היה החטא של עם ישראל במדבר. הם חשבו שהמדבר זה קבע. המציאות שלהם היא קבועה לעד ולעולמי עולמים. אז הם השתוללו. אין לי תאנה, אין לי רימון, אין לי יין, אין לי... קשר. אומר המלבים, אם אדם יודע שבעולם הזה הוא הרעי, הוא גורם שיהיה לו חיים מאושרים. ידידי וראי, העולם הזה זה פרוסדור בפני העולם הבא. פרוסדור זה מעבר. אם אתה מחשל את עצמך במעבר ואתה צובר זכויות, אתה זוכר לקנות חיי נצח, חיי קבע, למעלה בעולם האמת. שנזכה להפנים ולדעת שהעולם הזה זה פרוסדור, אמן ואמן.